שיעור היום יכול לעזור לכם לצלם תמונות מעניינות ומקוריות יותר, בלי קשר לסוג המצלמה שברשותכם. אז התבקשתם מאחד מתלמידי ליצור וידאו שמדבר על קומפוזיציה. כמו שוודאי אתם יודעים, קומפוזיציה בקצרה, סידור האלמנטים השונים בפריים. לסידור הזה של הפריים יש השפעה עצומה על אופן ההתבוננות של הצופה בתמונה ועל כמה התמונה תצא מעניינת בסופו של דבר. אז לקומפוזיציה בצילום יש לא מעט עקרונות. הוידאו הזה יוקדש לאחד מעקרונות הקומפוזיציה הפשוטים לביצוע והאהובים עליי ביותר, שנקרא מסגור. כשאנחנו אומרים מסגור, אנחנו כמובן לא מתכוונים למסגור של תמונה לתלייה, אבל אם כבר מדברים, חשבתם למה בכלל לא מסגירים תמונות? מסגרת של תמונה או ציור גורמים לצופה להתמקד במה שנמצא במרכזה. גם בלי שנשים לב, המסגרת גורמת להדגשת תוכן התמונה בפנינו. אז לא כל תמונה שאנחנו מצלמים תתעלה על קיר עם מסגרת של עץ, אבל מה אם אומר לכם שניתן ליצור את אפקט המסגרת בתוך התמונה עצמה? לגרום לצופה להתמקד בתוכן המצולם באובייקט שלי, וזאת בעזרת מסגור המצולם דרך אלמנט אחר שקיים בסביבה שאני מצלם. בואו נראה דוגמה פשוטה. המסגור של הגדר יוצר לנו מעין שכבה נוספת שמקיפה את האובייקט. היא גורמת לאובייקט לראות מעניין ובולט יותר. כאן המתפללים ממוסגרים בקשתות של המבנה, וכאן החיית ממוסגר דרך דלת הבית שלו. המסגור היא שיטה שבעזרתה אנחנו יכולים להפוך את נושא התמונה שלנו למעניין יותר וליצור תמונות אומנותיות ומקוריות. שימו לב לתמונה הבאה. זהו מגדל שרון באחד מהכיכרות המרכזיות שבקזבלנקה שבמרוקו. עם זאת, התמונה נראית די שטחית, והסביבה של המגדל, החומה והכביש, לא ממש מוסיפים עניין בפריים. תמונה די משעממת, אפשר לומר. אבל מה יקרה אם אני אצלם את מגדל השעון דרך מבנה אחר סמוך? המסגור של מבנה הברזל על המגדל ממלא את הפריים שלנו בצורה מעניינת ועדיין מותיר את תשומת הלב על המגדל. יצא לנו תמונה מקורית ויפה שסביר להניח שתעניין את הצופה יותר מהתמונה הקודמת שראינו. אז אפשר גם למשל למסגר מוכר בשוק דרך הדברים שהוא מוכר ובכך גם להוסיף מידע על הנושא. ניתן למסגר את האובייקט דרך אלמנטים טבעיים, שיחים או עצים. ניתן למסגר אדם דרך אנשים אחרים כדי ליצור תחושה אותנטית של מקום מלא באנשים. ובשורה התחתונה ניתן למסגר את האובייקט שלנו כמעט דרך כל אלמנט שעולה בדמיוננו. אז כמה טיפים חשובים שישפרו את המסגורים שלכם. הקפידו להתפקס על האובייקט עצמו דרך המסגור ולא בטעות על המסגור עצמו. הימנעו מלמסגר את האובייקט דרך דברים בולטים או צבעוניים מדי. המסגור נועד להוסיף ערך לאובייקט ולא לגנוב לו את ההצגה. ונניח והייתם בטיול ברחוב וגיליתם משהו מעניין שיכול לשמש כמסגרת. תמתינו בסבלנות שיעבור דרכו האובייקט המתאים וצלמו. אז לסיכום, מסגור הוא אחד מהעקרונות הקומפוזיציה המענים והקלים לשימוש. אין גבול לאפשרויות ולרעיונות וכמעט כל דבר יכול לשמש כמסגרת לאובייקט. אז אם הסרטון עזר לכם ואתם רוצים לדעת עוד, אני מעביר קורסי צילום לרמות מתחילים ומתקדמים בתל אביב. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי שכתובתו כאן למטה, או לדף הפייסבוק שלי, ולהתעדכן בפתיחת הקורסים הבאים וגם בסרטוני הדרכה נוספים. מוזמנים להשאיר לי שאלות ותגובות לסרטון עליהם אני אשמח לענות, וגם להוסיף תמונות עם מסגורים מעניינים שאתם צילמתם. אז עד הפעם הבאה, להתראות.